טוב, אז ילדים, אני מקווה שהייתה להם חופשה נעימה, וניצלתם את הזמן לטיולים ולטבע, שהרבה זמן לא היה לנו. אנחנו נשמע היום הרצאה מפי חנן כץ על מטוסים, על טיסנים, ואיך בכלל האדם החל לטוס. ואחרי ההרצאה נדבר קצת על הניסויים שעשינו וששלחתי לכם, שתוכלו לעשות בשבוע, שבועיים הקרובים, ואם למישהו יש שאלות או חסר לו משהו, אז אני אשמח לענות. אז בבקשה, חנן. שלום לכולם, שלום ילדים. אז כפי שאדריאנה אמרה, אנחנו נעבור על הרצאה היום של מטוסים, טיסנים, ובכלל כל נושא הטיסה, איך בן אדם, איך האדם התחיל לטוס בכלל. אני קצת, כמה מילים עליי, אז אני כבר בתחום ההנדסה הרבה מאוד שנים. יש לי תחביבים כמו הדפסות תלת מימד, אולי חלקכם ראה את ההרצאה שלי על הדפסת תלת מימד. אני רוכב על אופניים, אבל מה שמביא אותי באמת להרצאה הזאת ולתחום הזה של תעופה, זה אני חובב טיסנים מונחי רדיו כבר הרבה מאוד שנים, ופה אתם רואים על הדשא בבית, יש לי את צי המטוסים שלי, היו לי הרבה יותר, חלקם כבר הלכו לפח, כי פשוט התרסקו, אבל אני לא מוותר, ואני כל פעם מחדש אותם, ונהנה כל פעם מהטסה אני נהנה כאילו זה הפעם הראשונה. מה נעבור בהרצאה היום? נעבור היסטוריית הטיסה, מבנה הכנף, סוגי מטוסים, מטוסים שנבנו בארץ, מטוסי כחול לבן. קצת להראות את הגדלים ואת ההבדלים בין המטוסים. אם יהיה לנו זמן, נעבוד על מנועים, וכמובן גם על טיסנים, יש פרק די מעניין. אז למעשה האדם כל הזמן הסתכל לשמיים וראה את הציפורים ורצה לחכות אותם, ובטיסה, הפעם הראשונה שהאדם עלה בכלל לאוויר היה בצרפת ב-1783 על ידי כדור פורח. כדור פורח עובד על שיטה פשוטה מאוד, ממלאים אותו באוויר חם וקושרים לו סל, כמו שאתם רואים בתמונה מתחת לכדור המקושט, יש סל עם אנשים בפנים, והכדור מתמלא באוויר חם, ופשוט אוויר חם, השאיפה שלו היא לעלות למעלה, והכדור מושך ועולה למעלה, כי הוא מלא בהרבה מאוד אוויר חם, והוא מצליח להתגבר על כוח המשיכה. כמובן שלכדור פורח יש הרבה מאוד מגבלות, זה נקרא יותר לעוף ופחות לטוס, כי הוא מאוד מאוד תלוי ברוחות, קשה מאוד לנווט אותו, אין לו הגאים, ואם הרוח לא מתאימה, אז הוא לוקח אותנו למקומות שאנחנו לא כך רוצים, ומניסיון אני אומר שלפעמים מגיעים רחוק מאוד מהמטרה שרצינו אליה. חוץ מכדורים פורחים היו גם ספינות אוויר, צפלין, אם שמעתם את המילה, הצפלין הכי גדול בעולם היה צפלין בשם הינדרבורג, הוא עשה טיסות מאירופה לארצות הברית, אתם רואים בתמונה העליונה מתחת לצפלין יש כזה שני קוביות שחורות, אלה התאים שם ישבו הנוסעים, הרבה פחות נוח מאשר היום במטוסים, והרבה יותר לאט, לצפלין היו מדחפים, והוא היה מלא בגז, שהעלה אותו לאוויר, הגז הליום היה, גז הליום יותר קל מהאוויר, והוא משך את הצפלין כלפי מעלה, ועל ידי המדחפים יכלו לתת תנועה לכיוון רצוי, זה כבר התקדמות ביחס לכדור פורח שאנחנו רואים מצד ימין, זה ממש כבר אפשר לנווט, ולצפלין היו הגאים, ופה כבר אפשר להגיד שזה יותר טיסה מאשר מעוף, כי זה ממש ממש מכוון, מכוון גובה ומכוון כיוון. אבל ב-1937 קרה אסון גדול מאוד, ובשעת עגינה, לעמוד העגינה שאתם רואים פה, קרה איזה תקלה, או שהיה איזה ניצוץ, או שנקרא איזה כבל חשוב, לא ממש יודעים, אבל הצפלין הזה
התפוצץ, בתוך שניות הוא נמחק, הוא נשרף כולו, כי הגז הזה הוא פציץ והוא נשרף במהירות עצומה, והיו שם הרבה מאוד אבדות בנפש, וזה למעשה שם את החותם, את הסוף לספינות אוויר. אופ, רגע, סליחה, כאן. לספינות האוויר. וזהו, אבל האדם כל הזמן רצה לטוס, וכל הזמן הסתכל איך אפשר לחכות את הציפורים, כמו שאמרתי, והיה מישהו שכולם מכירים, לאונרדו דה וינצ'י, אומן גדול, אבל הוא היה גאון גדול, וב-1488, עוד הרבה לפני הכדורים פורחים, הוא כבר סרטט והגה וחשב איך אפשר לעשות מכונה שתעוף, שתטוס. כמובן, אף אחד לא חשב שזה יכול לטוס, זה לא טס אף פעם, אבל כבר היה הכיוון של כנפיים, זנב, בן אדם שוכב ויכול לכוון, כבר עבר לו בראש, וזה מעניין איך הוא חשב, והגאונות שלו, איך הוא חשב על האפשרות הזאת בכלל שאפשר לטוס ולחכות את הציפורים. אבל אנשים לא ויתרו, למרות הכל, אבל בשנת 1903, האחים רייט הצליחו להרים הטיסה הראשונה של מכונה ממונעת מגעים. קראו לזה, התנאי היה, כדי להקים את זה בתור מטוס, שתהיה מכונה שהיא כבדה מהאוויר, שהיא ממונעת, שיש בה טייס, והגהים, זאת אומרת שאפשר להרים, להעביר את המכונה הזאת ולהטיס אותה לכיוון שאנחנו רוצים. וזה האחים רייט הצליחו לעשות אחרי המון עבודה, המון מחקר, הרבה כישלונות. למעשה הם היו בכלל בוני אופניים, היה להם מפעל לאופניים, אבל הסקרנות של טיסה מאוד תפסה אותם, והם נרתמו לזה במלוא המרץ. ובאמת בסוף הצליחו להרים את המטוס, כמו שאתם רואים, זה היה המטוס שעשה את הטיסה הראשונה, והטיסה הראשונה ארכה סך הכל 12 שניות, אבל 12 שניות למטוס שטס באוויר, אז זה היה הרבה זמן. היום זה נראה כאילו זה כלום, אבל אז זה היה רגע מאוד מאוד היסטורי. נהדר. אז הנה, פה אתם רואים את האחים רייט מסדרים את המטוס. המטוס היה ללא גלגלים, חיברו לו גלגלים רק כדי להעביר אותו ממקום למקום. למעשה, את התנופה הוא לקח, הוא שם אותו על מסילה, וקשרו לו משקולת, תכף אתם תראו שהמשקולת, הנה זאת המסילה, שמים אותו על המסילה, קושרים אותו למשקולת שנמצאת בקצה למעלה של עמוד, כשהמשקולת יורדת למטה, היא מושכת את המטוס, נותנת לו את התנופה הראשונית, כאילו שהוא רץ על המסלול, וככה הוא המריא. הנה המשקולת, הנה העמוד עם המשקולת, מניעים את המנועים. זאת הטיסה הלא הראשונה שלהם, תיעוד של הראשונה בסרט אין, אבל זו אחת הטיסות הראשונות, הם כבר שני האחים יושבים במטוס. הנה המשקולת יורדת, והמטוס רץ קדימה ומבריא באוויר. אלה רגעים היסטוריים, הצילום הוא אמיתי לגמרי, ופשוט התרגשות גדולה בעולם, הצליחו להטיס מטוס עם שני אנשים באוויר, בהצלחה מרובה, וכמובן, לנחות בבטחה. אז אולי רגע נחזור אחורה, בואו נראה מה אנשים עשו כדי לנסות ולטוס. תסתכלו טוב. ניסו לחכות תנועת כנפיים של ציפור, וכמובן זה לא עבד. ניסו כל מיני מדחפים בכל מיני צורות, ואין סיכוי, זה ממש הכל יתפרק, כי הכוחות הם מאוד חזקים, וזה לא, אין סיכוי שזה יעבוד. זה מכונה מעניינת, ממש כאילו בנו ציפור מכנית, וניסו על ידי נפנוף הכנפיים לנסות להמריא, אבל זה לא עבד.
זה היה כאילו מין סוג של מסוק או משהו כזה. היום זה נראה משעשע, אבל אנשים לקחו את זה ברצינות הכי גמורה, והשקיעו את כל מרצם בעין הזה. אז נמשיך. נקרא קצת יותר לעניין של הטיסה עצמה, ונבין איזה כוחות פועלים על המטוס בזמן טיסה. כמובן שיש כוחות שפועלים עליו וצריך להתגבר עליהם בצורות שונות, אז יש ארבע כוחות עיקריים שפועלים על המטוס. הכוח הראשון זה כוח הכבידה, זה כוח המשיכה של כדור הארץ שפועל על כל גוף שמנסה להתרחק ממנו. כוח העילוי זה הכוח שאנחנו נדבר עליו עוד מעט, זה הכוח שהכנפיים נותנות על ידי הכנפיים משיגים את הכוח הזה, וזה כוח מאוד מאוד חשוב. כוח הדחף שהמנוע נותן, המנוע פועל או שהמנוע מושך את המטוס או שהוא דוחף את המטוס, אנחנו נדבר גם על זה. והתנגדות האוויר, כמו כל דבר שעובר בתחום מסוים, אם זה באוויר, אם זה במים, כל גוף שעובר יוצר התנגדות, ועל הכוח הזה צריך להתנגד, להתגבר, סליחה. אז הנה שאלה. מי שיודע לענות, שיענה. איזה כוחות גורמים למטוס להתרומם? כוח העילוי יחד עם כוח המנוע, כוח הרוח יחד עם כוח הטייס, או כל התשובות נכונות. טוב, אז אני רואה שהרבה ענו שכל התשובות נכונות, וזה לא התשובה הנכונה. כוח העילוי יחד עם כוח המנוע גורמים למטוס להתרומם. נמשיך. רגע. מי מוריד את זה? אני? יכול, סטופ שיירינג. זה לא יורד אבל. תלחץ למעלה. אוקיי, בסדר. קצת ל-X למעלה. כן. אז בואו נמשיך. אז כמו שאמרתי, האחים רייט הצליחו, כי הם כמובן אחרי הרבה מאוד ניסיונות, אבל הם גילו כמה דברים מאוד מאוד מעניינים. אחד הדברים החשובים שהם גילו זה כוח העילוי. הם הבינו שהכנף הכנף היא מאוד מאוד חשובה על מנת לייצר כוח עילוי, וכשמו כן, הוא עוזר לגוף שהכנף מחוברת אליו לעלות. ואיך זה קורה? יש פה, ברגע שהמטוס או הכנף חוצה את האוויר, כמובן שצריך מהירות, ואנחנו מדבר על זה, צריך את המנוע, יש זרימת אוויר מתחת לכנף ומעל הכנף. אז זרימת האוויר מתחת לכנף היא איטית יותר, ומעל הכנף היא מהירה יותר. למה? כי האוויר למעלה ולמטה צריך לעבור את אותו מרחק. היא לא יכול להיות פתאום חור באוויר, כי הכנף חוצה את האוויר ומחלקת למשל את שכבת האוויר לשני חלקים, והאוויר חייב להתחבר חזרה עוד פעם, אז האוויר מעל הכנף עושה את התנועה המהירה יותר, ואז זה גורם ללחץ אוויר נמוך יותר. ברגע שיש לחץ אוויר נמוך מעל הכנף, הכנף נדחפת על ידי לחץ האוויר הגבוה שנמצא מתחת לכנף כלפי מעלה. ועל ידי כך נוצר עילוי. זה הכוח שמרים את המטוס מהמסלול, מהקרקע. ולמעשה פה טמון עיקר העניין, כי שואלים איך מטוס נוסעים כבד או מטוס תובלה מאוד גדול יכול להתרומם, אבל זה לא הגיוני, הוא כבד, הוא מאות טונות של משקל של מאות טונות, אבל בכל אופן, ברגע שנותנים למטוס הזה את המהירות המתאימה, שנוצר כוח העילוי, זאת אומרת שיש הפרשי לחץ מעל הכנף ומתחת לכנף, נוצר העילוי,
והמטוס מתרומם, לא קשור למשקל בכלל. וזה מה שהאחים רייט גילו, וזה מה שהביא אותם להצלחה הכבירה הזאת, שהם הצליחו להרים מטוס, להטיס מטוס. כמובן היו לנו עוד דברים מסביב שהם עשו נכון, אבל זה עיקר העניין. ותראו פה את השיקופית למטה, אתם רואים שלמעשה מה שהאדם עשה, הוא חיכה בצורה מסוימת את חתך הכנף של הציפור, שגם שם יש הפרשי זרימה של האוויר. כי ברגע שהציפור דואה עם כנפיים ישרות, בלי שהיא נגיד מנפנפת בכנפיים, כי זה תנועה אחרת, זה כאילו המנוע שלה. אבל ברגע שהציפור דואה באוויר, רואים לפעמים למה ציפורים דואות, חסידות דואות, קורה בדיוק אותו דבר. יש עילוי שמחזיק אותם למעלה. ואם קצת להמחיש את העניין, אז פה אתם רואים איזושהי מצגת שרואים את זרימת האוויר מעל הכנף ומתחת לכנף. וכמו שאני אומר, כמו שאמרתי, הלחץ הגבוה הוא מתחת לכנף, והלחץ הנמוך הוא מעל הכנף, ועל ידי כך נוצר כוח שדוחף את הכנף כלפי מעלה, כי ברגע שיש חלל דליל יותר מעל הכנף, היא פשוט עולה למעלה, היא נדחפת למעלה, על ידי הכוח, הלחץ האוויר התחתון. אני מקווה שזה ברור, אבל תדעו שזה הדבר למעשה שעוזר ומאפשר למעשה למטוסים לטוס, בין שאר הדברים. פה אפשר לראות צילום תקריב של כנף של סתם מטוס שעשיתי. אתם רואים שהצלעות בתוך הכנף עשויות בדיוק באותו פרופיל כמו שהראיתי במצגת. החלק העליון יותר כמור, החלק התחתון יותר שטוח, וזה יוצר את ההפרש של מהירות האוויר למעלה ולמטה, וכמובן מהירות האוויר משנה ויוצרת הבדל בלחץ האוויר. יש צורות שונות של כנפיים, אפשר לראות למשל כנפי דלתא למטוסי סילון, או כנפיים משוכות לאחור. כמובן שזה קשור מאוד במהירות טיסה, באפשרות של דהייה, אבל בגדול הכנף היא מה שמאפשר למטוס לטוס, ולמעשה המטוס רוכב עם הכנפיים על קרית אוויר שנוצרת כתוצאה מחתך הכנף, מצורת הכנף ומהירות המטוס, וזה מחזיק אותו באוויר. האדם מחכה לא מעט את הטבע, כמו שאתם יודעים, בכל מיני דברים, ופה אתם אפשר לראות בתמונה השמאלית, קצה כנף של עוף דורס, זה נשר או משהו כזה, שאותו קצה כנף, עושים אותו גם במטוסי סילון, במטוסי נוסעים, אם מישהו, מכם ודאי, מתישהו לפני הקורונה טסו, אז ראו את הצורה הזאת של הכנף, שקצה הכנף עולה למעלה, וזה עוד איזשהו גורם שתורם ליציבות המטוס ולהחזיק אותו הרבה יותר טוב ויציב באוויר. וכמובן גם הכנף הקטנה הזאת היא בדיוק אותו חתך כמו הכנף הגדולה, אותו דבר, יש הפרשי לחצים וזה מה שיוצר את היציבות. אז בואו נחזור רגע לאחים רייט. מישהו זוכר כמה זמן ערכה הטיסה הראשונה שלהם? נכון מאוד, 12 שניות, כן. שוב, זה נשמע לנו קצר, קצר מאוד, אבל זה היה בכלל, בכלל לא פשוט להגיע לאותם 12 שניות. בואו ניכנס טיפה רק לראות איך אתם ראיתם חתך, איך נראית כנף מבפנים. אני רוצה רגע להראות לכם איך נראה גוף של מטוס, איך נראה שלד של מטוס. למעשה כדי לחסוך משקל, גם הכנף וגם המטוס עצמו בנויים
מפרופילים, זה נקרא פרופילים. הפרופילים של הכנף, רואים אותם פה, חדי עין יוכלו לראות גם פה או גם במבנה הכנף, לראות את החלק, איך הפרופיל הכנף בנוי, שוב, כמור בחלק העליון ויותר ישר בחלק התחתון. גם גוף המטוס בנוי מחתכים חתכים, עם קירות ברווחים שונים, וביניהם רצועות או סרגלים של מתכת, לרוב זה אלומיניום, כי אלומיניום מתכת מאוד חזקה ומאוד קלה, ואז מצפים את כל זה שוב באלומיניום, בפחים מאוד דקים של אלומיניום, וזה יוצר חוזק מאוד מאוד חזק, ועובדה, עושים טסים באוויר, וזה מחזיק אותם בצורה יפה מאוד. בתמונה אפשר לראות, אם תסתכלו בתוך הגלגל הזה, בתוך הגליל, אז יש את הפסים האלה, שהם החיזוקים שנותנים לצינור הזה את הצורה, וגם אפשר לראות את זה, את אותם פסים אפשר לראות בתמונה עם השלט של המטוס. היות והכנפיים יש הרבה מקום בגלל הפרופילים, אז מיכלי המטוס נמצאים בכנפיים. יש ברווחים הגדולים, נגיד למטוסי סילון, מטוסי נוסעים, מטוסי ג'מבו, יש המון מקום, הם צריכים הרבה דלק, יש להם ארבעה מנועים מאוד גדולים, אז מיכלי הדלק נמצאים בכנפיים, וצריך כמובן ליצור איזון בזמן הטיסה, מאיפה מושכים את הדלק כדי להשאיר את המטוס מאוזן, זה כבר סיפור אחר, וזה עושות מערכות ממוחשבות, אבל זה בין שאר השיקולים, איך לאזן מטוס, וזה כבר עניין אחר. הגעים של המטוס. אז כמו שאמרתי, המטוס נקרא מכונה שיודעת גם לכוון את עצמה באוויר. אז למטוס יש שלושה הגעים ראשיים, זה הגה כיוון שנמצא בזנב המטוס, הוא אפשר להזיז אותו ימינה או שמאלה, וכמובן זה יוצר שינוי בזרימת האוויר סביב הכנף, וברגע שמסובבים את הזנב, מתאים אותו ימינה, לחץ האוויר על אותה כנף חזק מאוד, ודוחף את הזנב של המטוס שמאלה, כן? כי הוא דוחף מצד ימין לצד שמאל, ואז המטוס מסתובב ימינה. כן? הזנב מסתובב לכיוון אחד, והחרטום של המטוס מסתובב לכיוון השני, לכיוון שאנחנו רוצים. זה נותן את הכיוון. מאזנות שנמצאות בכנפיים נותנות את המדנוד, אפשר להגיד מדנוד של המטוס, לנדנד אותו ימינה ושמאלה. זה מאוד, זה נוצר ברגע מאזנת בכנף מסוימת, עולה או יורדת, היא משנה את כוח העילוי על אותה כנף, כי אם היא עולה, אז האורך של הכנף מתקצר, אם היא יורדת, אז אורך של הכנף נעשה ארוך יותר, וזה משפיע על העילוי, וזה מטה את המטוס לאותו כיוון שאנחנו רוצים. וההגה השלישי זה הגה גובה, צריכים לשלוט על גובה המטוס, כמובן, אז הגה גובה עובד גם, הוא נמצא בזנב, הוא דומה מאוד להגה כיוון, רק הוא לא פונה ימינה שמאלה, אלא למעלה למטה. ברגע שההגה גובה פונה למעלה, הזנב של המטוס יורד למטה, והחרטום של המטוס פונה למעלה, ואנחנו מקבלים טיפוס או עלייה או לשינוי גובה, ואם הוא יורד למטה, אז מטוס, חרטום המטוס פונה כלפי מטה, והמטוס מאבד גובה. אלה למעשה שלושת השיטות לכוון מטוס, וכמובן נעזרים, אם רוצים שהתנועה תהיה יותר עדינה או יותר חדה, נעזרים במנוע, ומשנים את המהירות, בהתאם לזה, בהתאם למהירות, התנועה היא חדה יותר או חדה פחות, אבל זה לא משפיע על הכיוון עצמו.
עוד קצת היסטוריה לגבי איך האדם, אם תראו, מה עשה האדם מזמן ומה אנחנו עושים היום כדי לטוס. אז פה אתם רואים מטוס ימי לפני ממש ממש מזמן, בשנת 1900, משהו כזה, 1930 או משהו כזה, מזמן, מזמן, מזמן. ופה אנחנו רואים בימינו את האולטרלייט, שהוא גם כן, יש לו גלשנים, והוא ממריא מהים, כמו המטוס הזה, או שפה אתם יכולים לראות דמיון ממש, דמיון מדהים בין ניסיון לטוס עם כנף מאוד גדולה, שלא הצליח, ופה מצד ימין אנחנו רואים את אותם גלשני אוויר שמרחפים בגבהים פנטסטיים וכן מצליחים. וכמובן, האי הצלחה זה לא שיש יותר רוח או פחות רוח, אלא המבנה של הכנף והשליטה על המטוס היא הרבה יותר נכונה ונותנת גילוי, כמו שאמרתי, והמנוע פה, הוא התנופה שמקבלים על ידי שליטה בגובה. גם פה אתם רואים גלשן ממונה שאפשר לראות אותו ככה שמעל שפת הים לפעמים הם עוברים, באשדוד בכל אופן, אז הם, זאת השליטה, אתם רואים את ה... סליחה, אתם רואים את ה... את הטייס מחזיק, אפשר לראות, מחזיק את המוט, ועל ידי תנועה ימינה ושמאלה הוא יודע לכוון את המטוס, ושוב, הכנף היא כנף שנותנת את העילוי ומחזיקה את אותו כלי טייס באוויר. קצת לדבר על סוגים שונים של, מטוסים, יש המון סוגים של מטוסים, אבל נתתי ככה כמה דוגמאות, מטוסי נוסעים, מטוסי סילון שאנחנו כולם מכירים, את הקונקורד, מטוס נוסעים הכי מהיר בעולם, היום הוא כבר לא בשירות, הוא עבד, הוא טס מפריז לניו יורק בחזרה, בחמש או שש שעות, לעומת 10 או 11 שעות שמטוס רגיל יכול לטוס. תשימו לב שהוא היה כל כך ארוך, שבזמן המראה ונחיתה היה צריך להוריד את החרטום שלו כדי שהטייסים יוכלו לראות את המסלול. וזה היה הייחודיות שלו, מעבר לזה שהוא טס במהירות הכל, אבל היום הוא כבר, הוא היה מאוד יקר להפעלה, והוא היום הוא כבר לא בשירות. מצד שמאל יש את הסטירמן, את הדו-כנפי, פעם זה היה, פעם אלה היו המטוסים שהשתמשו בהם. היום זה נחשב יותר למטוסים, לתותנות, המטוסים האלה, היות ויש להם כנף כפולה, יש להם אפשרות של אירובטיקה מדהימה, והיום הם משמשים בעיקר לדברים כאלה. מצד ימין, מטוסים ימיים, הרבה מטוסים באזורים שאין מסלולים, נוחתים על הים. המטוס הזה זה מטוס ימי שהוא גם משמש לכיבוי אש, הוא נוחת על הים, אוסף מים, יש לו מיכלים, וטס לאזור השריפה ומשפר שם את המים. יש מטוסים זעירים שהם לשימוש פרטי של אנשים שרוצים לטוס, בן אדם אחד או שניים, ממש מטוסים קטנים שיכולים לטוס בשביל הכיף, אולי פעם אני אקנה כזה, ודאונים, אנחנו נדבר על הדאונים עוד מעט, אבל תשימו לב, יש את המטוס הזה, את החמקן B-22, זה מטוס צבאי, מטוס אמריקאי, שהוא נקרא חמקן כי הוא יודע, יש לו את היכולת להתחמק מהרדאר, וקשה מאוד לגלות אותו, ופה בצד שמאל יש תמונת פרופיל שלו, תסתכלו טוב, ותגידו לי אם יש הבדל, או יש דמיון בין זה לזה. זאת ציפור טרף, זה נץ, או משהו כזה, תשימו לב כמה גוף המטוס דומה לגוף הציפור, זה לא סתם.
אז שוב, אנחנו מחכים את הטבע, אנחנו יותר משוכללים ממנו, אבל אנחנו די מחכים אותו. לומדים ממנו. מטוסים כחול לבן, אז יש לנו במה להתגאות, יש לנו תעשייה אווירית נהדרת, שבנתה מטוסים לאורך השנים, ב-1969 בנו את המטוס הראשון, זה היה מטוס ערבה, מטוס תובלה, יצא לי לטוס בו, הצבאי, והוא יחזיק הרבה שנים, אבל הוא כבר לא בשירות. בשנת 1975 בנו את הכפיר, שזה מטוס סילון, מטוס קרב, שמאוד דומה למיראז', היה לנו מטוס צרפתי, מטוס שקיבלנו מצרפת, למיראז' קראו לו, שהוא כבר לא בשימוש, אבל הוא מאוד דומה, אבל עם שכלולים שתעשייה אווירית הכניסה. בשנת 79 בנו את המזלט הראשון, מטוס, זה המטוס הזה, מטוס ללא טייס, זה היה חלוץ מטוסים, מטוסים ללא טייסים, שהיום הם הרבה יותר מפוצים בכלל בעולם, ובייחוד גם אצלנו. וגולת הכותרת זה מטוס הלוי, המטוס הזה, שזה תוכנן מאלף עטף ויוצר בארץ, ושוב, הוא גם, הוא לא בשירות, מכל מיני סיבות, אבל זה מטוס שטס, ובהחלט יש מה להתפאר. בהמשך לזה נעבור קצת, אני רוצה להציג לכם את הקצוות, למשל פה, את המטוס הכי קטן ביותר בעולם, ואת המטוס הכי גדול ביותר בעולם. אז מצד ימין זה מטוס, כמו שאתם רואים, כמעט הבנדה, הטייס יושב כמעט נוגע בראש בחופה, מאוד צפוף בפנים, יש לו שני מנועים קטנים, הוא נמוך, הוא קטן, המשקל שלו הוא כלום, 130 קילו, הוא משמש לתותנות, למטסי אווירובטיקה, או איזשהו ספורט, אין לו שימוש מיוחד, הוא לא יכול לטוס מרחקים גדולים, כי אין לו מיכלים גדולים. לעומת המטוס הגדול ביותר בעולם, שזה האנטונוב, מטוס רוסי, שיש לו 6 מנועים, 30 גלגלים, הוא יודע לקחת איתו 300 טון, בנוסף ל-285 טון שהוא שוקל, הוא טס במהירות 800 קילומטר לשעה, זה מפלצת, ודרך אגב, המטוס הזה, שהתחילו להגיע הזריקות נגד המחלת הקורונה, אז המטוס הזה הביא פעם אחת משלוח מאוד גדול לארץ, והוא זכה לנחות, זכינו שהוא נחת בשדה תעופה, בשדה תעופה בן גוריון, והייתה התרגשות גדולה, הרבה אנשים רצו לראות ולצלם אותו, כי הוא ממש ממש גדול. המטוס האיטי ביותר זה האולטרלייט, שאולי חלקכם ראיתם אותו, זה מהירות טיסה של 100 קמ"ש, גובה טיסה של 250-300 מטר, או קצת יותר, לעומת הציפור השחורה, מטוס אמריקאי, מטוס ריגול אמריקאי, שהוא טס פי 3 במהירות הכל, הוא טס במהירות של 3,500 קילומטר לשעה, והוא טס בגובה של 24 קילומטר. ויש הבדלים, רואים, זה לא אותו דבר. מסוקים, זה גם נחשב סוג של מטוסים, ושוב, אנחנו רואים לאונרדו דה וינצ'י מככב פה, בין הסקיצות שהוא עשה, הוא גם חשב איך אפשר להבריג איזשהו כלי טייס באוויר. המחשבה שלו הייתה נכונה, אז אנחנו המסוקים היום לא מבריגים, אבל זה סוג של התברגות באוויר. הרוטורים של המטוס, של המסוק, הם בדיוק באותו חתך של הכנף, אם אתם זוכרים, כמור למעלה, ישר למעלה, אותו חתך, וזה נותן למסוק את העילוי, נכון? זה נותן למסוק את העילוי,
אבל המסוק הוא הרבה יותר משוכלל, אפשר לשלוט, היות והרוטור לא מקדימה, אלא יושב מעל, ואפשר לשלוט על התנועות שלו ב-100%, ותכף אתם תראו, גם בהרוטור האחורי, הוא למעשה הגה הכיוון, והמסוק, כמו כל מטוס, צריך הגה כיוון. אז ברגע שמשנים את הפסיעה או את המצב של הרוטור האחורי, אז הנב פונה או ימינה או שמאלה, וזה נותן את הכיוון למטוס, למסוק, את כיוון הטיסה. בשנת 1935 הטיסו בצרפת את המסוק הראשון, הוא מאוד דומה, אתם רואים, יש לו שני רוטורים, רוטור ראשי פה ורוטור קטן יותר בזנב, וכך הוא טס. היום יש לנו גם, יש מסוק על המאדים, האמריקאים הנחיתו לפני חודשיים שלושה חללית, הנחיתו על המאדים גישושית, הם קוראים לזה, ובתוך הגישושית היה מסוק, וזו התמונה שלו, אז גם על המאדים כבר יש מסוק, הוא טיפה שונה, יש לו זוג רוטורים, וזה למעשה נותן את הפיצוי, כמו שיש רוטור קטן על הזנב ורוטור גדול, שני רוטורים על אותו ציר, על ידי משחק בתנועה שבסיבוב שלהם יכולים לתת את האיזון. בחתך פה, בצד ימין למטה, אתם רואים את הקשר בין הרוטורים. הרוטור הקטן קשור לרוטור הגדול, הם מסונכרנים, הם פועלים בצורה מותאמת בין אחד לשני, ברגע שהרוטור הגדול מסתובב מהר, הרוטור הקטן מסתובב במהירות המתאימה, ולמעשה זאת מערכת הנעה אחת. חנן, אנחנו צריכים קצת להזדרז, יש לך עוד 5 דקות. חמש דקות, טוב. אז אולי תעבור לדאונים, כן. הנה, אז אנחנו הגענו לדאונים. אז הדאון זה גם מטוס, זה מטוס רק לספורט, אין לו שום שימוש אחר. יש שני סוגי דאונים, דאונים שצריכים להיגרר על ידי מטוס, פה בתמונה מצד שמאל למעלה אתם רואים מטוס פייפר גורר את הדאון, מביא אותו לגובה שרוצים, ואז משחררים אותו, והדאון דואה את דרכו, ורוכב על האוויר החם, על הטרמיקה, זה נקרא טרמיקה, וככה הוא שוהה באוויר. יש דאונים שיש להם מנועים, כמו שאתם רואים למטה בתמונה הזאת פה, או בצד ימין למטה, מנועים שלוקחים אותם למעלה, ואז מחבים את המנוע, ושוב, ודואים, ויש שקט, ואני לא עשיתי את זה, אבל שומעתי שזה כיף גדול להיות בגובה למעלה בשקט, ולאט לאט הוא יורד עד שהוא כמובן הוא מגיע לנחיתה על מסלול. אז נוותר על השאלה הזאת אולי, נרוץ קדימה לעוד משהו שאני חושב שזה חשוב. אמרתי לכם שיש מטוסים שדוחפים אותם ויש מטוסים שמושכים אותם. אז מנוע הפרופלור שנמצא בחזית המטוס, הוא מושך את המטוס מאחוריו, זה מנוע בוכנה, כמו שאתם רואים, יש פה בוכנות בצורת כוכב, קוראים לזה מנוע כוכב, והבוכנות מסתובבות בתוך המנוע בצורה כזאת, מסתובבות ציר מרכזי שקשור לפרופלור, וזה נותן את סיבוב לפרופלור, כמובן במהירויות מאוד גבוהות, ומאפשר את המשיכה של המטוס אחרי הפרופלור. מנוע סילון דוחף את המטוס, הוא יושב על הכנפיים ודוחף את המטוס, כי מנוע סילון יוצא הסילון מאחורה ונותן כוח דחף, יש מושג כזה של כוח דחף, ואתם רואים פה שהאוויר שמגיע מהחזית נדחס על ידי מדחסים כאלה לתוך תא מיוחד, ושם הוא מקבל את ההצתה, פה מרססים דלק, אוויר, האוויר שנכנס עם עדי דלק,
ונוצר אש, זה מין סוג של מנוע רקטי כזה, שדוחף את המטוס קדימה. זהו, נעבור לטיסנים, יש לי פה גם על טיסנים, הטיסנים, כמו שאתם רואים פה, כל טיסן נשלט על ידי רדיו, יש טיסנים שעל ידי חוט, אבל זה לא ממש אמיתי, הטיסן שנשלט על ידי רדיו יש לו ממש או מסוק, יש להם את התנועות האמיתיות של המטוסים, ועל ידי כך מקבלים ממש חוויה אמיתית לגמרי, כמו שאתם רואים בתמונות שנתתי ממש מעט תמונות, שלוש תמונות, אבל אפשר למצוא באינטרנט, המון תמונות של טיסנים בקנה מידה גדול, ממש גדולים, כמו התמונה הזאת, תראו את הבן אדם לעומת הטיסן, שיש לו ארבע מנועים, זה ממש משהו מפלצתי ודי מסובך להטיס. מה שאני רוצה להראות לכם פה זה את הסימולטור שיש לי בבית של טיסנים. פה אתם רואים הטיסן, אתם רוצים לראות את הרדיו פה, את התנועות שאני עושה שליטה על הטיסן, וממש צריך לשלוט גם במהירות, גם בגובה וגם בכיוון, אבל התנועות של המטוס הן בדיוק אותן תנועות כמו שהסברתי לכם קודם, מאזנות בכנפיים, הגה גובה בזנב, הגה כיוון בזנב, וכמובן המנוע, פה אני עושה כל מיני להטוטנים וסיבובים, וכמובן צריך לחוץ בזהירות, ואנחנו נגיע לסיים יותר, נגיע לנחיתה. זהו, נחתנו בשלום. וזה, מי רוצה לטוס ככה? זו תמונה אמיתית של אדם שמחוברת לו כנף עם מנועי סילון קטנים והוא טס. זה אמיתי לגמרי, זו צריכה להיות חוויה מקסימה, אבל הנה עוד סוג של מטוס, מה אנשים עושים כדי לטוס ולהיות באוויר, להיות למעלה. אז תודה רבה לכם, תודה על ההקשבה שנהניתם, אני בכל אופן מאוד, וזהו, תודה רבה. טוב, תודה חנן. לא ידעתי שיש כל כך הרבה ידע, עכשיו שאני אטוס במטוס אני ממש אחשוש, אחרי כל הבנת הפנים. אז ילדים, אתם יכולים בבקשה להצביע, לשאול שאלות. חנן, אתה יכול לסגור את המצגת? אני עושה סטופ שרינג. כן. אוקיי, יש למישהו שאלות? מי שרוצה שיצביע ואנחנו נפתח את המיקרופון. רומי, אני רואה שאת ממש בתחום הטיסנים, את היית בחוג לטיסנים? את פשוט אוהבת את זה? יופי, נהדר. וההרצאה הייתה לך מעניינת? זה חידש לך משהו? כן? יופי, נחמד. טוב, עוד מישהו יש לו שאלות? שאלו על המטוס הרוסי בצ'אט, איך הוא לא כזה כבד? למרות שאמרת שהוא כבד, אבל זה מה ששאלו. המטוס מאוד כבד. כשהמטוס ממריא שהוא מלא, אז הוא כמעט, הוא לוקח איתו כמעט 600 טון, 650 טון. אבל כמו שאמרתי, הוא מטוס כבד, הוא מטוס גדול, אבל בנו לו את הכנפיים בפרופורציה הנכונה, שמו לו שישה מנועים, מנועי סילון חזקים, שנותנים לו את המהירות הדרושה כדי שיבצר כוח העילוי, וברגע שהוא יתנתק מהאדמה, אז הוא כבר לאט לאט צובר מהירות, והוא יישאר באוויר כל זמן שהמנועים יעבדו.
עוד שאלות בקשר להרצאה של היום, או שיש לכם ש... כן, אני רואה שיש פה אופיר שרוצה לשאול משהו. כן? אנחנו לא שומעים אותך, קצת יותר בקול רם. בקול רם. שומעים. אופיר, אתה... כן. קצת, כן. אז השאלה שלי היא, האם אני יכול ביוטיוב או באיזשהו מקום לראות סרטון על איך ליצור טיסן? איך ליצור טיסן? האם יש אתרים באינטרנט או ביוטיוב איך ליצור טיסן, איך לבנות טיסן? כן. אתה יכול לרשום ביוטיוב או באנגלית How to build an RC. RC זה remote control, אתה תזכור, או שנכתוב לך את זה, או שתכתוב חנויות טיסנים בארץ, ותוכל בהתאם לכתובת שתמצא, נגיד בהתאם למקום שאתה גר, אז יש בכל עיר גדולה כמעט יש חנות טיסנים, תוכל ללכת לשם לקנות קיט או לקבל הסבר ותוכל להמשיך משם. תודה. אני, יש גם כלוב תעופה, הוא יכול להצטרף לכלוב תעופה. כן, נכון. עוד שאלות? טוב, יש לכם שאלות בקשר לניסויים שעשינו, שאתם יכולים לעשות עם הדבישים, או שהכל ברור? היה מישהו ששאל על, על מלח מסוג אחר, לא מלח רגיל. האמת שאני לא יודעת, אבל זה ניסוי מאוד מעניין, ומישהו רוצה לנסות מלח מסוג אחר, המלח הימלאיה, אז אני אשמח שתעשו את הניסוי ותגידו לי מה יצא לכם. טוב. כן, מי, נועה רצתה לשאול משהו? כן. רציתי לומר שאני שאלתי על ההימלאיה. את שאלת על המלח הימלאיה? טוב, אז מה שאני אומרת שאני לא ניסיתי, אבל בהחלט מעניין, ואם את כבר עושה, תעשי ניסוי של מלח שולחן רגיל, לעומת מלח הימלאיה, ותראי מה ההבדלים. יכול להיות שסוג הכבישים יהיה שונה, יכול להיות שתצטרכי לשים קצת יותר מלח כדי להגיע לתמיסה שרוויה במלח, מהמלח הימלאיה, יכול להיות. אז תשימי קצת יותר כפיות בתמיסה הראשונית, ונשמח לשמוע את התוצאות. יופי, בהצלחה. אז בעצם אנחנו נפגשים עוד... שבוע וחצי או שבועיים, בגלל שיש לנו שבוע ביום העצמאות, ואנחנו נפגשים שבוע לאחר יום העצמאות. אז תודה רבה ילדים, ותודה רבה חנן, וניפגש בעוד שבועיים. להתראות. שלום.